בוקר לך, בשנת תרל"ח, את ציר הענבים, יצאו מיפו על סוסים. חמשת הרוכבים, שטמפר בה וגוטמן בה, וזרח ברנר, ויואל מוישה סלומון, עם חרב באבנר. איתם רחב מזרתי, הדוקטור הכסוף, לאורך הירקון הרוח, שר בקני הסוף. ליד ומלבס הם חנו, בלב ביצות ושרף, ועל גבעה קטנה טיפסו לראות את הסביבה. אמר להם מזרקי, אחרי שעה קצרה, איני שומע ציפורים, וזה סימן נורא, אם ציפורים אינן נראות, המוות פה מולד. כדאי לצאת מפה מהר, הנה אני עולה. קפץ הדוקטור על סוסו, כי חס על בריאותו, והרעים שלושתם יצאו לשוב לעיר איתו. אמר אז יואל סלומון, ושתי עיניו הוזות, אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת.